התחנה לזכרו של דוב מילס, שהיה המטאורולוג הראשון, שהתחנה הוקמה פה ב-1957, ושימשה במשך הרבה מאוד שנים כתחנה שמודדת את כל תנאי האקלים בבאר שבע ועושה תחזיות. יש כאן שרידים, אפשר עוד פעם לשחזר את הכל ולהראות לילדים ולהסביר להם איך מודדים גשם, איך מודדים רוח, איך מודדים לחות יחסית. כל הדברים האלה ניתנים לשחזור, רק שמישהו יעשה את זה.